גם אני וגם לא מעט אנשים פה היו להם חוויות של השפלה ומכות בדרך למעצר של שוטרים. ההפגנה הייתה לרגל שמחת תורה, רצינו לעשות הקפות מסביב למגרש הרוסים, משם יוצאת הרבה מאוד אלימות משטרתית, ושם כידוע יש הרבה מאוד מרתפים של השב"כ שבהם היו עינויים בעבר ועוד היום יש עינויים. באדם, בכבודו, בגופו, בסופו של דבר יאבד את היכולת להבחין. אז אני מתפלל שהשנה שוטה אחד או שניים יהפוך קצת יותר לבן אדם וקצת פחות כלי שרת של משטר שהולך מקיצוניות לקיצוניות. שנה טובה. יש שם גם חדרי חקירות של המשטרה שגם שם אנשים לא ממש נהנים. בוא נקווה שבשנה הבאה תהיה שנה ללא עינויים וללא אלימות משטרתית כנגד מפגינים וכנגד אסירים.